שלום לדוקטור יצחק מנסטוף מהמרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. בוקר טוב. בוקר טוב. תערכת סקר על דפוסי הצבעה היהודית. אנחנו מתעניינים ביהודים בארצות הברית. אנחנו יודעים שהרוב רובם הצביעו ל-70% או 75% הצביעו לדמוקרטים. איך זה נחתך, איך נחתך דפוסי הצבעה הפעם? כן, אצלי זה היה אותו דבר, אבל מה שאנחנו מצאנו זה לא האחוז שהצביעו בעד ביידן לעומת אלה שהצביעו בעד טראמפ, אלא מה המחשבות של אלה שהצביעו בעד ביידן. וזה מה שלגבי ישראל, אני חושב שזה ממצא מאוד חשוב. ומה זה אומר? כן, שאלנו אותם בקשר לפרו-איזריאל שלהם. זאת אומרת, אנחנו שאלנו אותם, אם אתה מרגיש, אם אתם מרגישים שאתם פרו-ישראלים, אלה שהצביעו בעד ביידן, היה לנו שלוש בחירות, כן, לא, והשאלה הזאת יותר מדי מעורפלת כדי לתת תשובה כן או לא. ואחוזי, ובקרב מצביעי ביידן, האחוזים לבחירה השלישית היו גבוהים. אתה יכול להסביר לי, לתת לנו מספרים, כאילו כמה אומרים שישראל עומד בראש מעייניהם מבין בוחרי ביידן באחוזים? עד כמה הם אומרים פרו-ישראל? פרו-ישראל. הפרו-ישראל בעד בביידן, בעד בטראמפ היה יותר מ-85%. ובביידן? בביידן זה היה קצת יותר מ-50%. שזה עדיין מספר טוב, זה עדיין מספר... זה מספר טוב, מספר טוב, אבל הבחירה השלישית, זאת אומרת ששאלנו אותם, שהם לא יוכלו לענות לשאלה, כי השאלה הייתה יותר מדי מעורפלת. זאת אומרת שאני לא יכול לתת כן או לא. אלה שהצביעו ביידן, יותר מ-40% אמרו שאני לא יכול להגיד כן או לא. ואלה שהצביעו טראמפ זה רק 11%. אז עכשיו שאתה אומר, אני לא יכול להגיד כן או לא, עכשיו אני רוצה לשאול אותך להרכב הזה של יהודים מצביעי ביידן. הרי בעצם, אנחנו מכירים, יש את הזרם האורתודוקסי, הוא הקטן ביותר, יש את הקונסרבטיבי ואת הרפורמי, אבל בתוך הסקר שלכם כללתם גם את היהודים, שזה גם כן, אני מניח שזה כמה, איזה מיליון, שני מיליון בטח, שלא מגדירים את עצמם כאחד, הם יהודים מבחינה אתית, אבל הם מוגדרים כאחד הקבוצות הללו. בקיצור, אבל איך אתה באמת עושה סקר? איך אתה בודק את היהודים? אצלנו, האורתודוקסים היו פחות מ-3% בסקר שלנו, בסקר הזה. פחות מ-3%. אז אם כי הם מייצגים באוכלוסייה היהודית בארצות הברית, זה בערך, אומרים שזה בערך 10%. אז רוב בסקר שלנו, מה שאנחנו מצאנו, זה היה סקר רנדומלי, באקראי לגמרי, ורובם היו אלה שהגדירו את עצמם לא אורתודוקסים. זה מה ש... ואלה הם התוצאות. אבל איך אתה רואה באמת האחוז הזה של 40% שאומרים שהם לא יכולים להחליט בעצם אם הם פרו או לא פרו ישראל? אני חושב שזה עקבי עם האידיאולוגיה שלהם, בדרך כלל. לא, אבל זה לא שהם אומרים אנחנו אנטי-ישראל, אלא אומרים השאלה מעורפלת מדי. כלומר, אוקיי, אתה יכול גם להביא לאולי חלקם, זה לא בראש מעייניהם. יש שם סוגיות יותר חשובות מבחינתם. תראה, מה שקורה פה, אנחנו יודעים שכל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. מה שקורה פה, שמה שאנחנו רואים, שהפרו-ישראליות של חלק ניכר מהמדגם שלנו, זו אהבה שתלויה בדבר. כשהם אומרים שהם לא יכולים להגיד כן או לא יכולים לא, זאת אומרת שאני, זה תלוי במשהו. ואם זה תלוי במשהו, זה כבר מעיד על, על, על אהבה אחרת. אבל זה די טבעי, לא, אם אזרחי... אם אתה פרו משפחה שלך, אם אתה פרו הילדים שלך, אם אתה פרו הורים שלך, מישהו אומר זה תלוי, אף אחד לא יגיד שזה תלוי. לא, ברור, אבל פה השאלה, אתה יודע, אנחנו מדברים פה על אזרחים אמריקאים, שרואים את האג'נדה האמריקאית, הפנימית, הכלכלה, הפוליטיקה, השחיתות וכו', בראש סדר מעייניהם, אז די מטבע הדברים, אתה יודע, אוקיי, פרו-ישראל, פרו-ישראל, אבל קודם כל מבחינתי, זה הסוגיות הפנים-אמריקאיות. כן, אבל הסוגיה של ישראל לא היה על האג'נדה בבחירות האלה, בכלל. זה נכון, הפעם אף אחד כמעט לא דיבר על ישראל, אם בבחירות הקודמות זה כן, כן שיחק איזה משחק, וגם האוונגליסטים דיבור, הפעם ישראל כמעט לא הייתה בסיפור, הסיפור היה פנים אמריקאי, אבל אני חוזר ומתחבר למה שאמרתי, ודיברתי איתך על זה, יהדות ארצות הברית הליברלית,
תהיה תמיד בסוג של דיסוננס מול מדינת ישראל, שאנחנו אתנוצנטרים, אנחנו חייבים לבסס את... אחרת לא נשרוד כאן, אני שולח את הילד שלי עוד שבועיים לצבא, מה אני אגיד לו, אתה הולך בשם ערכים ליברליים? לא, אף אחד לא בזה. אבל היה פה גם פאול של הממשל שלנו, של שלטון נתניהו, שחבר לרפובליקאים, ואחר כך אנחנו מתפלאים לנורך זה ש-40% לא, אבל אראל, אני חייב לתקן אותך במשהו שאתה אמרת. אתה אמרת שהם תמיד יהיה ככה, הם לא תמיד היו ככה. אבל זה משתנה, אתה רואה מה קורה? מי היום מוביל בארצות הברית בקמפוסים וכולי, בכל התרלול הפרוגרסיבי, זה יהודים. ובאמת אומרים את זה. יהודים. נכון. אז מה יקרה? אחוז קטן. אבל הם עובדים, אבל גם טרוצקי, יקירי, גם טרוצקי היה יהודי אחד. אבל איך נאמר? הטרוצקים עושים מהפכות. הברונשטיינים משלמים את המחיר. עכשיו, אני חושב שאת זה מבינים האורתודוקסים. והם אומרים, אנחנו לא... אבל בסדר, זה לדיון אחר. דיברנו על הניקוד. אני חושב שלנוכח זה שביידן עכשיו באמת הולך להיות הנשיא, וראש הממשלה שלנו יצטרך לבנות מחדש באמת את כל מערכת היחסים של מדינת ישראל עם הדמוקרטים, עם כל האגפים שם, למרות הפרוגרסיבים, ואין מה לעשות, אולי לשקם את הביי פרטיזן, את העיקרון של לפנות לכל המפלגות ולא למפלגה אחת. היינו בסרט הזה לא לפני הרבה שנים, אז זה לא משהו שצריכים לבנות מחדש, משהו יש מאין. כן. טוב, תלוי מי ייקח את המפלגה. כן, דוקטור יצחק מנזור, מעניין מאוד, המרכז הירושלמי לענייני ציבור במדינה. תודה רבה לך, אדוני. תודה רבה לכם.